כל יום בבוקר מתעורר מלוכלך, בוקח את העיניים, יוצא מן הפח, אוכל בננה רקובה, מחייך אל העולם, מחכה בהתחגשות, הזבל של כולם. אני הוא דוקטור זבל ואני פשוט מוכרח לעשות כאן סדר מהפך בפח. אז רק למיכל אני אראות עטיפה ותציל גם אתה את העולם מאוד השפעה. אז למה לזרוק שאפשר לתקן? אולי לאח הקטן לפרגן? ואם כבר לזרוק אז לפחות למחזר, תתפלו מה יכול לקרות עם קצת שימוש חוזר. מהפך בפח, מהפך בפח, מהפך בפח, מהפך בפח. דוקטור זבל היקר, זה מאוד נחמד, מי הזמין אותך לפה? אף אחד. אז עשי לי טובה, תעזוב אותי בשקט, העולם יתבע בזבל ואתה יכול ללכת. תסתכל מסביב על כל הרחוב, אם הכל יהיה השפעה מה יקרה בסוף? תחשוב. זה נשמע לי נהדר ואפילו די חלום, הכל יהיה מלא בזבל, התפלש לי כל היום. אבל למה לא למצוא לכל הזבל שימוש? במקום לזרוק את ההשפעה בוא נשתמש מלא חידוש. מהפך בפח, מהפך בפח, מהפך בפח, מהפך בפח. וואו, באמת מפתיע, איזה מהפך, תראה איזה יופי, מה עשית כאן לפח? זה מה שאמרתי ידידי המלוכלך, כל אחד מאיתנו להבין את זה מוכרח, תמיין את ההשפעה לפי סיבור זה מושלם, וכך יהיה פחות זבל בעולם. מהפך בפח, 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 מהפך בפח.